Welcome to FVN, your Forever Vision Training Network, bringing you motivation, education, and business and product training for Forever Living Products International, the world leader in health and beauty with aloe vera. ברוך הבא למשפחת החברות של Forever Living Products, המגדלת, היצרנית והמשווקת הגדולה ביותר בעולם של מוצרי בריאות ויופי על בסיס אלוה vera. לחלוק את מוצרינו עם לקוחות בלמעלה מ-105 מדינות היא הזדמנות אשר על בסיסה למעלה מ7.5 מיליון אנשים ברחבי העולם בונים את עסקיהם הפרטיים. בין אם אתה מעוניין בעבודה במשרה מלאה ובין אם רק בהשלמת הכנסתך, הרווחים מהיותך משווק של FLP מתחילים בתוכנית פשוטה אך רבת עוצמה המעניקה לך אפשרות להתחיל עסק משלך עם השקעת מזומנים מצומצמת מאוד ולבנות אותו עד לרמת ההכנסה הרצויה לך. התוכנית השיווקית של FLP מבוססת על עקרונות של שקיפות, יושר, מאמץ ועבודת צוות. התפיסה של עבודה בצוות פירושה, ביחד כל אחד משיג יותר. זוהי הסיבה לכך שאנו מתייחסים לתוכנית השיווקית של FLP כאל שיווק בצוות. הפוטנציאל של שיווק קבוצתי מתואר בצורה הטובה ביותר על ידי מילותיו של ג'יי פול גטי, אשר אמר, במקום לקבל 100% ממאמציו של אדם אחד, אני מעדיף לקבל 1% ממאמציהם של 100 אנשים. במקום לקבל רווחים המבוססים על מאמציך האישיים בלבד, רווחיך המבוססים, לפי התוכנית השיווקית של FLP, על המאמצים המשולבים של כל הצוות השלם שלך. השיווק הקבוצתי של FLP מספק לך את ההזדמנות לקבל מיד מזומנים נוספים, ביטחון כלכלי והחופש להיות הבוס של עצמך ולקבוע את שעות עבודתך בעצמך. אתה וחבריך בצוות יוצרים רווחים על ידי אספקת מוצרי הבריאות והיופי המעולים של FLP ללקוחות קמעונאיים, על ידי הדגמות לקבוצות קטנות ובעתיד גם באמצעות האינטרנט. בתוכנית השיווק הקבוצתית של FLP קיימות 11 דרכים שונות בהן תוכל להרוויח. קלטת וידאו זאת דנה ב6 הדרכים הראשונות. רווחים ממחירות קמעונאיות, בונוס אישי, תמלוגים על משווק חדש, תמלוגים על מחירות קבוצתיות, בונוס מנהיגות, בונוס ג'ונתן. דרכים נוספות להרוויח כוללות תמריץ נרכש, פרסי תחרויות, חבילות נופש, תמריצי קידום מיוחדים ובעתיד גם חלוקת רווחים. עם כל האפשרויות המגוונות הללו לבניית רווחים, תוכנית השיווק הקבוצתית של FLP מאפשרת לך בקלות ליצור עסק ורמת הכנסה שמתאימה לך. אז מהו הצעד הראשון שלך? פשוט מלא והגש את טופס הבקשה להתקבל כמשווק ואתה כבר בדרך להצלחה. ניתן לקבל את טופס הבקשה מכל משווק. הבקשה להתקבל כמשווק עושה 3 דברים. ראשית, היא מצרפת אותך לקבוצה אורגנית. שנית, היא מעניקה לך את הזכות לרכוש מוצרים במחיר סיטונאי. ושלישית, היא מבטיחה כי תקבל הכנסה ישירות מהחברה ככל שתהיה זכאי לה. מאחר וכל התמלוגים והפרסים שלך יינתנו בהתאם למידע שבטופס הבקשה להתקבל כמשווק, חשוב שתמלא אותו באופן ברור ומדויק. לאחר שתמלא ותחתום על הבקשה, אתה הופך למשווק חדש. כמשווק חדש תוכל לרכוש מוצרים במישרין מן החברה במחיר סיטונאי, ולאחר מכן לספק אותם לצרכנים במחיר קמעונאי, וכך תרוויח את הרווח הקמעונאי שלך. בעתיד, כשאתר האינטרנט יהיה פעיל עם מחירות מקוונות, הלקוחות יוכלו להזמין ישירות דרך האתר. המוצרים יישלחו ישירות עליהם, והרווח ישירות אליך. חשוב לציין כי משווקים חדשים אינם יכולים לשמש כחונכים למשווקים חדשים אחרים. עליך להגיע לרמה של משווק בכיר על מנת שתוכל להיות חונך של משווקים חדשים. להלן דוגמה לאופן בו עובדים רווחים קמעונאיים. אם רכשת מן החברה מוצרים בשווי 1,860 שקלים במחיר סיטונאי, מלקוחותיך תקבל 2,660 שקלים עבור מוצרים אלה. זהו רווח קמעונאי מיידי של 800 שקלים, אשר הולך הישר לכיסך. כל משווקי FLP ללא קשר לדרגותיהם רוכשים מוצרים באותו מחיר סיטונאי וגובים את המחיר הקמעונאי מלקוחותיהם. ישנן 2 דרכים קלות לרכוש מוצרים הישר מ-FLP. הראשונה היא להגיע למרכז החברה ולקבל את המוצרים מיד. הדרך השנייה היא להתקשר למרכז החברה והמוצרים יישלחו אליך. סכום ההזמנה המינימלי הוא 465 שקלים במחיר סיטונאי. בעתיד אפשר יהיה להזמין גם דרך האינטרנט.
אנו ממליצים לך לרכוש בתחילה את החבילה המשולבת שאנו קוראים לה העשירייה הפותחת. ערכה זו מכילה את 10 המוצרים הפופולריים ביותר בתוספת של ספרות, עזרים שונים וקלטות וידאו שתזדקק להם כדי לפרוץ קדימה. הכל ארוז באריזה נאה אשר תוכל לקחת איתך להדגמות. כדאי לדעת כי ערכת העשירייה הפותחת נמכרת בהנחה משמעותית מהמחיר שהיית משלם במחיר סיטונאי אילו רכשת את המוצרים הכלולים בה בנפרד. אתה, אחרי שאתה יודע כיצד להזמין מוצרים ולהרוויח רווחים קמעונאיים על ידי הספקתם ללקוחותיך, הבה נראה כיצד תוכל להגדיל את הכנסתך על ידי הגעה לדרגות שונות בתוכנית השיווק. תוכל להגיע לדרגות אלו על ידי צבירת Case Credits. ערך זה משוייך לכל מוצר. ככל שאתה רוכש ומוכר בקמעונאות מוצרים, ערכים אלה מצטברים וקובעים מתי אתה זכאי להתקדם לדרגה גבוהה יותר. ככלל, CC1 שווה ל-930 שקלים של מוצרים במחיר סיטונאי. לפיכך, על מנת לקבוע את כמות ה-CC בדוגמה שנתנו קודם, אנו מחלקים 1,860 שקלים של רכישה סיטונאית ב-930 שקלים ומקבלים 2 CC. סכום ה-CC לצורך עלייה בדרגה הוא תמיד הסכום לחודש הקלנדרי הנוכחי פלוס החודש הקלנדרי הקודם. לאחר שתעלה לדרגה מסוימת, אינך מאבד אותה בשום מצב. אין כל דרישות לגבי כמות CC מינימלית לשמירת הדרגה לאחר שעלית אליה. כמשווק חדש, הדרגה הראשונה אליה אתה יכול לעלות היא משווק בכיר. על מנת להגיע לדרגת משווק בכיר, עליך לצבור 2 CC של מחירות אישיות במשך חודשיים רצופים. למשל, אם מכרת CC 1 בינואר ו-CC נוסף בפברואר, מיד תהיה זכאי לעלות לדרגת משווק בכיר. מחשב החברה יקדם אותך לדרגה זאת ותתחיל ליהנות מהיתרונות הבאים עם היותך משווק בכיר. היתרון הראשון הוא הבונוס האישי. הבונוס האישי הוא תשלום המשולם לך ושווה ל5% מהערך הקמעונאי לפני מע"מ של המוצרים שאתה רוכש כמשווק בכיר. התשלום נשלח אליך ב-15 לחודש עבור כל הרכישות שנעשו במשך החודש הקלנדרי הקודם. למשל, כמשווק בכיר, אם מכרת מוצרים בשווי קמעונאי של 1,000 שקלים, העלות שלך תהיה 700 שקלים והרווח הקמעונאי שלך כ-300 שקלים. בנוסף, החברה תשלם לך צ'ק בונוס אישי בשיעור 5% של השווי הקמעונאי, דהיינו 50 שקלים. הדבר יעלה את הרווח שלך ל-350 שקלים. היתרון השני ממנו תהנה על ידי התקדמות לדרגת משווק בכיר הוא ההזדמנות לרתום משווקים חדשים ל-FLP ובכך לבנות את קבוצתך. מעתה ואילך, ה-CC מכל חברי קבוצתך מוספים לשלך לצורך חישוב זכאותך לדרגות גבוהות יותר. לדוגמה, אם אתה וקבוצתך הגעתם ל10 CC במרץ ו15 CC באפריל, תקבל סכום של 25 CC, כמות ה-CC הדרושה כדי לעלות לדרגת ראש צוות. בדרגת ראש צוות, אחוז הבונוס האישי שלך עולה ל8%. לפי הדוגמה שהשתמשנו בה קודם, אם מכרת מוצרים בשווי 1,000 שקלים, הרווח האישי שלך יעלה עתה ל380 שקלים. ככל שתעודד את אלה שמתחתיך לרתום אחרים, קבוצתך תתרחב, וכך גם מספר ה-CC שלך. כאשר סכום ה-CC שלך מגיע ל75 במשך חודשיים רצופים, אתה עולה לדרגת ראש צוות בכיר. ברמה זאת תקבל בונוס אישי בשיעור של 13%. ושוב, על פי הדוגמה שראינו קודם, הרווח הכולל שלך יהיה עכשיו 430 שקלים. כאשר כמות ה-CC שלך תגיע ל-120 CC במשך חודשיים רצופים, תגיע לדרגת מנהל, והבונוס האישי שלך יעלה ל18% משווי המוצרים שאתה מוכר. לפי דוגמת ה-1,000 שקלים שראינו, הרווח שלך יהיה עתה 480 שקלים. עד לנקודה זאת בתוכנית השיווק, תיארנו כיצד תוכל לקבל שכר עבור מאמציך האישיים ברכישה ומחירה של מוצרי FLP, וכיצד רווחיך יגדלו ככל שתבנה קבוצת משווקים סביבך. כעת, הבה נדבר כיצד מאמציך בעבודה עם קבוצתך יזכו אותך בבונוסים נוספים. הבונוס הראשון הוא תמלוגים על רכישות משווק חדש. כאשר משווקים חדשים שנמצאים ישירות מתחתיך רוכשים מוצרים מן החברה, אתה מקבל תמלוגים על מחירותיהם באותו אחוז כמו שאתה מקבל כבונוס אישי שלך. לפיכך, כמשווק בכיר, אתה תקבל 5% בונוס על משווק חדש, כראש צוות 8%, כראש צוות בכיר 13% וכמנהל 18%.
חשוב לזכור כי אתה מקבל את הבונוס על קניות המשווק החדש רק עד שאותו משווק חדש עולה לדרגת משווק בכיר. וכשזה קורה, המאמצים של קבוצתך יתחילו לזכות אותך בבונוס הבא, תמלוגים על המחירות הקבוצתיות. בונוס זה משולם לך על בסיס הרכישות שנעשו על ידי המשווקים הבכירים, ראשי הקבוצות וראשי הקבוצות הבכירים שלך, וכן על ידי כל חברי קבוצותיהם. כתמלוגי המחירות הקבוצתיות שלך, אתה מקבל את ההפרש בין רמת הבונוס האישי שלך לבין רמת הבונוס של הקבוצה שעשתה את המחירות. לדוגמה, נניח כי אתה מנהל ברמת בונוס של 18%. אתה אישית היית חונך למשווק בכיר אשר לא קבוצה מתחתיו. משווק בכיר זה נמצא ברמת בונוס אישי של 5%. תמלוגי המחירות הקבוצתיות שלך יהיה ההפרש בין 18% ל-5% או 13% על כל מחירה קמעונאית אשר נעשתה על ידי אותה קבוצה. אתה, אם יש לך גם ראש צוות וקבוצתו מתחתיך, אתה תקבל כתמלוגי המחירות הקבוצתיות שלך את ההפרש בין 18% ל-8% או 10% על כל מחירה אשר נעשתה על ידי חברי אותה קבוצה. לבסוף, אם אתה חונך לקבוצת ראש צוות בכיר, עבור כל מחירה שנעשית על ידי חברי הקבוצה הזאת, תקבל את ההפרש בין 18% ל-13%, או 5% כתמלוגי המחירות הקבוצתיות שלך. כדי לתת לך מושג על ההכנסה שאינך יכול להפיק מקבוצתך, נניח שבקבוצתך בדור ראשון קיים ראש צוות בכיר עם מחזור מחירות קבוצתי קמעונאי בסך 70,000 שקלים, ראש צוות עם מחזור מחירות קבוצתי קמעונאי בסך 20,000 שקלים, ומשווק בכיר עם מחזור מחירות קבוצתי קמעונאי בסך 4,000 שקלים. וגם אתה בעצמך מספק ללקוחות מוצרים בסך 4,000 שקלים. סך הכל הכנסתך תהיה באותו חודש 7,940 שקלים. אחד הדברים המלהיבים ביותר לגבי תוכנית השיווק הקבוצתית הוא כי כל אחד מרוויח בהתאם לכמות המאמצים שהשקיע. בניגוד לתוכנית הפירמידה הבלתי מציאותית, משווקי FLP משיגים את מה שהם רוצים קודם כל על ידי עזרה לחברים אחרים בקבוצתם להשיג מה שהם רוצים. תמלוגי המחירות הקבוצתיות שתיארנו זה עתה משולמים לך בכל חודש בו אתה זכאי להם. זכאותך לתמלוגים אלו נקבעת על ידי השגת לפחות 4 CC אישיים באותו חודש. ישנן מספר דרכים שונות לעשות זאת. הדרך הראשונה היא למכור 4 CC בעצמך. אולם, משווקים רבים בוחרים להקטין מספר זה על ידי רתימה קבועה של משווקים חדשים לקבוצתם. הלכה למעשה, כל המחירות של משווקים חדשים שמתחתיך, אשר טרם הגיעו לדרגת משווק בכיר, עדיין נחשבות לטובת כמות ה-CC האישית שלך. פירוש הדבר הוא כי כמות ה-CC שלהם נכללת בדרישת ה-4 CC שלך לצורך תמלוגי המחירות הקבוצתיות. לכן, אם יש לך משווק חדש שמזמין CC אחד בחודש, אתה תזדקק רק ל3 CC. אם משווקים חדשים שלך הזמינו 2 CC, תזדקק רק ל2 CC. ואם משווקים חדשים שלך הזמינו 3 CC, אתה תזדקק רק ל-CC אחד כדי להיות זכאי לבונוס המחירות הקבוצתיות שלך. אולם חשוב לזכור כי אתה תמיד חייב להזמין אישית לפחות CC אחד בחודש, אפילו אם משווקים חדשים שלך הזמינו 4 CC או יותר. חשוב גם לזכור כי התמלוגים על המחירות הקבוצתיות חלים רק על דרגות של ראש הצוות ומעלה, כך שמשווקים חדשים ומשווקים בכירים אינם חייבים לעמוד בדרישת ה-4 CC. הזכאות לתמלוגי המחירות הקבוצתיות נקבעת על בסיס חודשי. אם משווק אינו זכאי לבונוס בחודש מסוים, הוא לא יקבל את תמלוגי המחירות הקבוצתיות לאותו חודש. אולם, משווק אף פעם אינו מאבד הזדמנות לקבל את תמלוגי המחירות הקבוצתיות בכל חודש בו הוא מגיע ל4 CC אישיים. כאשר משווק אינו זכאי, מסיבה כלשהי, תמלוגי המחירות הקבוצתיות עוברים אל המשווק הזכאי הראשון בסולם החונכות כלפי מעלה. לבסוף, הזכאות לתמלוגי המחירות הקבוצתיות אינה משפיעה בשום אופן על תשלום הבונוס האישי. ככל שעסקך וקבוצתך ממשיכים להתפתח, אחדים מן האנשים שמתחתיך יגיעו בסופו של דבר לדרגת מנהל. בנקודה זאת תתחיל ליהנות מסוג תמלוגים נוסף, תמלוגי המנהיגות. תמלוגים אלו מבוססים על נפח המחירות של המנהלים שמתחתיך וקבוצותיהם. בנוסף, אתה זוכה לזקוף לטובתך חלק מכמות ה-CC שלהם כדי לעזור לך לזכות במגוון תמריצי מנהל, כגון מכוניות חדשות, חופשות ובעתיד גם השתתפות ברווחים.
ניתן לזכות בתמלוגי מנהיגות על 3 דורות של מנהלי קבוצות פעילים. כאשר מתפתח מנהל ישירות מתחתיך, הוא וקבוצתו הופכים למנהל קבוצה מדור ראשון, ואתה תזכה לתמלוגים בגובה של 6% על נפח המחירות של קבוצה זו. כאשר משווק מקבוצת מנהל מהדור הראשון שלך עולה לדרגת מנהל, קבוצתו נעשית דור שני, ואתה תקבל תמלוגים בגובה 3% על נפח המחירות של קבוצה זאת. אם משווק מקבוצת מנהל מהדור השני שלך מגיע לדרגת מנהל, קבוצתו היא קבוצת דור שלישי, ואתה תזכה לתמלוגים בגובה של 2% על מחירותיה של קבוצה זו. הבה נביט בדוגמה כיצד תמלוגי המנהיגות פועלים. אם מנהל קבוצה מדור ראשון שלך מבצע מחירות בנפח של 80,000 שקלים, מנהל קבוצה מדור שני שלך 65,000 שקלים, ומנהל קבוצה מדור שלישי 75,000 שקלים, בונוס המנהיגות שלך יהיה 4,800 שקלים על קבוצת הדור הראשון, 1,950 שקלים על קבוצת הדור השני, 1,500 שקלים על קבוצת הדור השלישי. הדבר המדהים לגבי בונוס המנהיגות הוא כי אין הגבלה למספר קבוצות מנהלים שאתה יכול לפתח. דמיין מה תהיה הכנסתך אם היו לך 5 מנהלי דור ראשון, אשר גם לכל אחד מהם היו 3 מנהלים, מה שהיה נותן לך 15 מנהלי דור שני, ולכל אחד מאלה היו 2 מנהלים, מה שהיה נותן לך 30 מנהלי דור שלישי. למעשה, אין גבול לגודל העסק שלך. הזכאות לתמלוגי המנהיגות מבוססת על מספר ה-CC של המנהלים, ואלו שאינם מנהלים, אשר אתה וקבוצותיך מגיעים אליו כל חודש. מספר ה-CC של אלו שאינם מנהלים כוללים את ה-CC האישיים שלך, ואלה ממשווקיך אשר אינם נמצאים תחת מנהל אחר. מספר ה-CC של מנהלים הוא המספר הנצבר על ידי קבוצות מנהליך שמתחתיך. האחוז של CC שאתה יכול לקבל מכל קבוצת מנהל תלוי בדור של אותן קבוצות. תזכה ל-40% מ-CC של קבוצות מנהל מדור ראשון, 20% מ-CC של קבוצות מנהל מדור שני, ו10% מ-CC של קבוצות מנהל מדור שלישי. לפיכך, לדוגמה, אם יש מתחתיך קבוצת מנהל מדור ראשון, שני ושלישי, וכל קבוצה הגיעה ל-100 CC, מספר ה-CC שלך יהיה 70. הזכאות הבסיסית לתמלוגי מנהיגות הוא 12 CC של משווקים שאינם מנהלים בקבוצתך הישירה, כאשר 4 CC מתוכם צריכים להיות CC אישיים. אולם, כמו בזכאות לתמלוגי המחירות הקבוצתיות, דרישת ה-CC לתמלוגי המנהיגות היא גמישה, וניתנת להפחתה על ידי עבודה וחיזוק קבוצות מנהלים שמתחתיך. לדוגמה, אם יש לך 2 מנהלים ישירים מתחתיך וקבוצתו של כל אחד מהם מגיעה ל-25 CC בחודש, דרישת המינימום לתמלוגי המנהיגות שלך תופחת ל-8 CC ממחזורם של אלו שאינם מנהלים בקבוצתך. אם יש לך 3 קבוצות של מנהלים עם מחזור של 25 CC כל אחת, דרישת המינימום תופחת ל-4 CC אישיים בלבד. וזכור, המחירות שנעשות על ידי משווקים חדשים שלך כלולות במניין ה-CC האישיים שלך. משום שפיתוח וחיזוק קבוצות מנהל מדור ראשון כה חשובים לצמיחתנו וצמיחת העסק שלנו, משווקים אשר מגיעים ל9 או יותר קבוצות מנהלים פעילות מדור ראשון, זוכים לתמלוגים מסוג חדש, הידוע כבונוס ג'ונתן. בונוס ג'ונתן מתבטא בהגברת אחוז תמלוגי המנהיגות שלך. עבור כל חודש בו יש לך 9 מנהלי דור ראשון, תמלוגי המנהיגות שלך יוגדלו ל7% עבור קבוצות דור ראשון, 4% עבור דור שני ו3% עבור דור שלישי. כאשר יש לך 17 מנהלי דור ראשון פעילים בחודש, תמלוגי המנהיגות שלך עולים ל8%, 5% ו4% בהתאמה. ואם יש לך 25 מנהלי דור ראשון פעילים, תמלוגי המנהיגות שלך עולים ל9%, 6% ו5% בהתאמה. בונוס ג'ונתן זה לבד עשוי להכפיל את סך רווחיך כמשווק. כפי שאתה רואה, עם רווחים סיטונאיים שאתה עשוי לקבל, התמריצים והתמלוגים הרבים שאתה עשוי לזכות בהם בתוכנית השיווקית של FLP, יש דרגות משווקים שונות ודרגת הכנסה עבור כמעט כל אחד. אם אתה מעז, אין גבול למה שאתה יכול להרוויח. אם אתה חולם להיות בעלים של עסק משלך, לקבל שליטה על רווחיך